היי לכולן, היום אני הולכת לעשות את הלוק הזה על ידי מוצרים של ג'ייד שאני קיבלתי בדואר ואני עושה להם למעשה ריוויו ותוך כדי גם יוצרת את הלוק הזה של עיניים בזהב ושפתיים אדומות שזה לוק קלאסי ואני מקווה שתאהבו את זה ותיהנו מזה וקדימה, בואו נתחיל בריוויו המדהים של המוצרים של ג'ייד. המוצר הראשון שאני הולכת לעשות לו ריוויו היום זה הפלטה הזאת של ג'ייד, הפלטה החדשה שלהם שנקראת אקסטטיק. זאת הפלטה, ככה היא נראית, הנה הצבעים בפנים, אלה צבעים מאוד נוחים שאפשר לעשות איתם כמעט כל לוק, מאוד מודרני, יש 4 מט ו4 שימרים. הפריט הבא שאני הולכת להראות הוא קשור לפלטה, זה מברשת להנחת צבע על העפעפיים, כמו שאתם רואים המברשת היא שטוחה והיא נוחה להניח צבע באזורים האלה. וכמו כן, יש לי גם את המברשת הזאת, שהיא נקראת מברשת Professional No. 4, מספר 4, וגם היא נראית לי נהדרת להנחת הצבעים על אזור האפאף. המוצר הבא שאני הולכת לזכור אותו הוא המוצר הזה. זה Velveteen Hydrating and Perfecting Pressed Powder Duet. מדובר פה במוצר שהם אומרים שהוא יצירת פאר חדשנית ברמת הטכנולוגית. הוא משלב כל מיני ingredients שהם גם מלחכים וגם עושים אפקט של רעננות ובלורינג ועושים אנטי-אייג'ינג ומטפחים את האור בזמן שהם גם בעצם איפור כשלעצמו ואנחנו מסתובבים איתם כל היום. אז זה איפור וטיפוח באחד. זה הקומפקט, מאוד מאוד אלגנטי, הקופסה. יש פה כמובן כרית בידור. הנה המוצר, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל הוא בעצם מורכב משני, כמו יינג ויאנג, שאני משערת שזה ההידרייטינג וזה הפרפקטינג, או אחד מהשניים. ברשותי נמצא מספר 20, שזה בייג' אל נטורל, אבל יש להם טווח נוסף של גוונים לאור כהה יותר. המחיר הוא, נדמה לי, 99 שקלים. אבל כרגע באתר של ג'ייד יש 35% הנחה. אני ממש מציעה לרוץ ולעשות רכישה. אם את רוכשת מעל 200 שקלים, יש משלוח חינם הביתה, ומעל סכום נוסף, אני חושבת שאפילו הנחה עולה ל-40%, אז ממש ממש כדאי. המוצר הבא זה True Color Setting Lipstick. זה שפתון במרקם משי. דרך אגב, זה מיוצר באיטליה. אני יודעת שהליפסטיקים שלהם נהדרים, הם עשויים מחומרים טובים. והם נשארים על השפתיים, והם נעימים על השפתיים ולא מייבשים, יעשה סוואצ'ינג, ככה שאתם תוכלו לקבל איזשהו מידע על המוצר הזה. וכמובן, באתר יש לכם את השפתונים האלה בגוונים רבים שאתם מוזמנים להיכנס לאתר ולהשתמש בהנחה ולרכוש לכם את מה שמתאים לכם. מאחר ואין לי פריימר וגם לא מייקאפ של ג'ייד, אני אשתמש במייקאפ הרגיל שלי של אליזבית ארדן, שאני מאוד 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 אוהבת, ולי יש אותו ב-05 נטורל. ודרך אגב, אני כבר שמתי פריימר על הפנים. השתמשתי היום בפריימר של טארט. אני מאוד אוהבת אותו, הוא עושה בלורינג מאוד יפה. אני דיברתי עליו בכמה מהווידאוים שלי, ואני גם אעשה סקירה של פריימרים בסרטון אחר. אז אנחנו נעבור כרגע להנחת המייקאפ. ואני הולכת לקחת את הביוטי בלנדר שלי. דרך אגב, לגבי הביוטי בלנדר הזה. זה הביוטי בלנדר המקורי. אתם רואים את ההבדל בגדלים? אין המון הבדל. הוא דחוס יותר, הוא פחות נוח מבחינתי, והוא עלה לי $20. זה ביוטי בלנדר שעולה 5 שקלים במקסטו. זה של איזה חברה יפנית, אני חושבת. הוא רך, הוא מדהים, הוא הרבה יותר נוח לעבודה. אני חושבת שכל ההייפ הזה סביב הביוטי בלנדר המקורי, הוא פשוט הייפ שנוצר ביוטיוב. זה לא הדבר הכי נוח למרוח איתו את המייקאפ. כאילו יותר מדי דחוס. זה הרבה יותר נוח. אז אני ממש ממש ממליצה על הביוטי בלנדר הזה. טוב, אז זהו, אז המייקאפ עליי, ואנחנו הולכים עכשיו לנסות את הפלא הטכנולוגי הזה, ואנחנו נראה אם אכן הוא עומד בהצהרות שלו. הפנים שלי, לפחות מה שאני רואה במוניטור ובמראה,
הן ממש כאילו זוהרות מבפנים, ויש איזה מין תחושה של לחות על הפנים, למרות שאני הנחתי פודרה, ובדרך כלל אתם יודעות שפודרה ככה עושה לנו קצת בלוקינג ולפעמים קצת מראה כבד, אבל כרגע זה פשוט נראה מדהים, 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 מדהים. כך שאני נותנת ביג thumbs up, כמו שאומרים, למוצר הזה. עכשיו שהמייקאפ נמצא על הפנים, אני הולכת לשים קצת ברונזר, סומק ושימר בשביל שנוכל להמשיך ולזכור את הפלטה הזאת. טוב, חזרתי אחרי ששמתי את כל הדברים הבסיסיים שאני צריכה לשים על הפנים, ואני כמובן, אני פשוט חייבת להכניס בתוך הריוויו הזה את ה-Everglow Highlighting Palette של ג'ייד, שאני משתמשת בה ללא סוף, אני מאוהבת בפלטה הזאת. יש לה ארבעה צבעים מדהימים, שכל אחת יכולה למצוא את עצמה בתוך הצבעים האלה, אני אוהבת להשתמש בדרך כלל בוורוד, אבל לפעמים אני משתמשת גם במוזהב ובצבע הזה גם כן. זה יכול להיות צבע מקסים גם כן לעיניים, למי ששחומה יותר כמובן, היא יכולה לשחק עם הגוונים, פשוט מתה על זה. אז גם ג'ייד. אז אנחנו עוברים לפלטה ולעבודה על העיניים. אני הולכת היום להשתמש מתוך הפלטה הזאת בצבע הזהב. אני הולכת על לוק של זהב בעיניים ואדום בשפתיים, ולשם כך אני אשתמש בשפתון הזה של ג'ייד. הוא לא מוצר חדש, הוא כל כך ישן אפילו שאני לוקחת אותו עם מברשת, אבל הוא פשוט מתאים ללוק שאני רוצה לעשות היום. אז קדימה, בוא נתחיל. אני כמובן כבר שמתי פריימר לעיניים, הפריימר של מילאני. אני מתחילה בצבע מעבר. ואני הולכת להשתמש בצבע הזה לכפל העין. אני לא יודעת אם אתם מצליחות לראות, אבל יש פיגמנטציה מצוינת. אני בקושי נגעתי פה ואני מקבלת את כל פיגמנט שאני צריכה, וזה נמרח יפה על העין. אני עוברת לצבע מוזר. אני הולכת לנסות את המברשת הזאת. אוקיי, המברשת הזאת אוספת הרבה יותר צבע. אני הולכת לקחת עוד קצת צבע ולהרטיב את המברשת. עכשיו אני הולכת לקחת את הצבע הזה, הצבע השמפניה לבן, ולשים אותו בזווית הפנימית של העין. כמו שאתם רואים, אני עברתי למברשת הזאת ואני מרחתי כבר את הלבן על הזהב, כי רציתי לקבל צבע מוזהב טיפה יותר בהיר. בשלב זה אני הולכת לסגור את המראה של העין עם טוש אייליינר של ג'ייד, שנקרא High Precision Stylo, בצורה כזאת, כמו כל הטושים.
ליצור מראה גרפי יותר, שהוא עכשיו מאוד מאוד באופנה ומאוד אין, של האייליינר. וזה גם מראה שמזכיר לנו את מרלין מונרו. חלק מהלוק כמובן, אנחנו חייבים ריסים. אני אשים אותם ואני אחזור. ועכשיו שהריסים כבר עליי, אנחנו יכולים לסיים את הלוק הזה עם השפתון של ג'ייד. בשפתון הכהה יותר. טוב, קיבלנו צבע הרבה יותר עמוק ועשיר. הלכתי על הלוק הזה, אני מקווה שאתם אוהבות אותו. אני יודעת של בחורות שזופות יותר, זה יכול להיות לוק מהמם, אז מי שזה מתאים לה, פיין, בערב, יכול להיות מתאים למועדון, למסיבה, לאירוע מאוד רציני. ומי שרוצה ללכת עם הלוק הזה, אבל עם שפתיים הרבה יותר מעודנות, אז כמובן מוזמנת להשתמש באיזשהו שפתון ניוד. זהו זה בנות. אני מקווה שנהנתם מהריוויו. בסופו של דבר, מה שאני יכולה לומר זה שהשפתון הזה הפתיע אותי דווקא לטובה, שאני מאוד אהבתי את הפלטה, ואני השתמשתי רק בשני צבעים מתוכה, ואני מתה להשתמש בשאר הצבעים, ובסרטונים הבאים שלי ברור שאני אמשיך להשתמש בה, כי היא באמת פלטה מהממת. וכמובן המוצר שאני הכי אהבתי, אני מודה שאני הכי אהבתי אותו, מכיוון שמבחינת החשיבות של הלוק שלנו, בעצם האור יראה טוב, הוא עושה את העבודה הכי רצינית פה. אז הפודרה הזאת, אני ממש ממש ממליצה עליה, ואתם מוזמנות להיכנס לאתר של ג'ייד בשביל לרכוש את כל המוצרים בהנחה של 35% ולבחור את הגוונים שמתאימים לכם. מה עוד אני יכולה לומר לכם? תעשו לייק, סאבסקרייב טו מי, ואם יש לכם משהו שתרצו לשתף אותי, אני מאוד מאוד אשמח לראות את זה בתגובות. בינתיים אני אאחל לכם שבוע מקסים ויום נהדר, וביי. תודה רבה.